שלום, אפשר להדליק את האור בבקשה? אי אפשר שלא להתבונן על דור העתיד או להתבונן עליו בחושך. אני פה כראש אכ"א לשעבר, אבל באמת בעיקר כי בחרתי להצטרף לחוג הידידים, משום שאי אפשר לוותר על הרצון להיות קרובה כל כך למפעל המדהים שהולך ומתפתח לנו מול העיניים. נמצאים פה חבר'ה צעירים, תדליקו בבקשה, תהיו נחמדים. לוקח זמן טוב. או! העובדה, הנשיא, כבוד הנשיא אמר פה הרבה דברים חשובים ונכונים, וראינו כמה הערכה יש לו אליכם ולכם אליו, אבל הוא אמר שכשקוראים לכם אתם באים, אני חושבת שאף אחד לא קרא לכם. הייחוד של כל נער ונערה, צעיר וצעירה שיושבים פה, זאת בחירה אישית מודעת לעשות יותר למען החברה הישראלית. כל אחד מכם עם סט הערכים שהוא הביא מהבית, מי מהפריפריה, מי מהמרכז, חילוני, דתי, גברים, נשים, החלטתם בהחלטה מודעת לעשות יותר. לא להתגייס מיד לשירות חובה כפי שמצופה מכם, אלא להגדיר שנה של שליחות, של הגשמה, של עשייה, של חיבור אנושי ושל נכונות לתת יותר. וכשמסתכלים על הנוער הזה, מסתכלים עליכם ומדמיינים את העתיד, אין ספק שמה שאתם מביאים איתכם, בערכים שלכם, ביכולות, בהתנסות הזאת של תרגול חיים משותפים, וביכולת האישית להביא לידי שכלול את המנהיגות שלכם, אין ספק, ואני יודעת להגיד לכם את זה מנתונים שהייתי מופקדת עליהם, שבאמת מה שהנתונים שצוינו פה קודם, הם הנתונים. אתם מגיעים למיטב היחידות, אתם עושים שירות משמעותי, יש בולטות שלכם גם בפיקוד, גם בקצונה, ובכל הקשר של מיצוי יכולות אתם מביאים את המיטב. אבל באנו להגיד לכם היום שמצפים מכם ליותר. מצפים מכם לא רק לעשות שירות משמעותי, כי זה בברור, זה מה שמצפה לכם, אלא לראות את עצמכם כשליחים שגם אחרי השירות תגיעו חזרה לערים בישראל, לפריפריה. אני מתקשה לקרוא לירושלים פריפריה חברתית, בשבילי עיר הבירה היא עיר שיש לה יכולות וחוזקות משמעותיות, אבל גם בירושלים נדרש להיות, בנגב, בגליל, להגיע לכל מקום ש... תוכלו להביא לידי ביטוי את היכולות האלה שצברתם גם במכינות וגם בשירות הצבאי, ולעשות את הדבר הטוב ביותר שאפשר יהיה לכוון אליו. מדינה דמוקרטית שיש בה מקום לכולם, שהיא ממלכתית, ושהמנהיגות האישית שלכם תהווה דוגמה אישית לאלה שיבואו אחריכם. אז אני רוצה לאחל לכם בהצלחה, להגיד שאני מאוד, בשם חוג הידידים, מאוד גאים בכם, על הדרך שאתם עושים, לדעת שכשמסתכלים עליכם רואים את העתיד, ולאחל לכם בהצלחה גם בשירות הצבאי וגם בשנים הרבות שיש לכם עוד לעשות למען החברה הישראלית. בהצלחה.